חתמתי מטבחים וגם קיבלתי הצעות, ביקרתי את הדודים וגם בשאר המחלקות, שאלתי שאלות וגם היו שם דיונים, צחיתי באמבטיה והתחלתי להשלים. חתמתי מטבחים וגם קיבלת הצעות, ביקרת את הדודים, שאלת שאלות והיו שם דיונים. הסתפרתי במדריד והתקלחתי ביוון, הייתי גם אישית שחכיתי לשולחן, ביקרתי בפריז והחלמתי בעיראק, נרדמתי בסביב והתעטשתי בתימן. הסתפרת במדריד, היית גם בסין, התקלחת ביוון. ביקרת בפריז והתעטשת בתימן, החלמת באיראן. ידעתי ושמעתי וראיתי את כולם, נשקעתי ומחרתי וקניתי את הדם, הכל נמצא, הכל כולל הכל. משהו לא בסדר כאן, אך קודם תנו לי סוד. מה אתם עושים כאן מחוץ?